היי גילי. היי ניב. היי נערה מלקין, שגם מקליטה וגם עורכת. כמה כישורים יש לאדם אחד. מלא. כן. Okay. <laughs> וגם טלטלים. היי למאזינות ולמאזינים, אתם על תרבות יום אלף. שהוא? פודקאסט התרבות של עיתון הארץ, שכבר ש... ש... ביום ראשון מספר לכם על הדברים המעניינים השבוע. שוב שקר. נכון, כי כמו בשבוע שעבר, אז סיכמנו את uh, הסדרות הטובות של 2022, אנחנו נקדיש את הפרק הזה ביחד עם משה רוזנטל לסיכום הקולנוע של 2022 בערך. כן, הטובות משה רוזנטל, שצריך לומר, הבמאי של הסרט קריוקי, האמת שזה זה כאילו, זה, זה, זה קצת טריקי, נכון? כי סיכום שנה לועזית, לא אז לוקחים רק דברים לועזית. לא עזיים כביכול, איזה מילה מיושנת רשת גימלית זו, לועזית. לא אבל uh, אחלה סרט קריוקי כי הוא אחד האנשים עם הטעם הכי טוב שאני מכיר, גם בסדרות וגם בקולנוע. אז עשינו טריק והזמנו אותו פה גם לדבר על הסרט שלו. וגם שיעזור לנו בבחירות ובסיכומים. השיחה איתו כבר הוקלטה, אבל אמש ב-reunion, ב-high שהיינו היי סקול, בכנס המחזורים של בוגרי החוג לקולנוע של אוניברסיטת תל אביב, שגם משה וגם אני משתייכים לקבוצה היוקרתית הזו. של נרדס הקולנוע שלמדו באוניברסיטת תל אביב ובאו לחגוג לעצמם 50 שנה. נרדס הקולנוע, אני רוצה לראות אותך אומרת את המשפט הזה לארי פולמן שעמד לידינו בבר. החריג שאינו מעיד על... צחיק צחוק, גילי. בכל מקרה, אז הוא אמר לי, אתה יודע מה שכחנו? אמרתי לו, מה הוא אמר? את משולש העצבות. כן, הסרט המאוד מדובר של רובן אוסטלנד, שגם פתח את פסטיבל ירושלים. איך היא אוהבת להגיד פסטיבל? פעם אחת שאני לא אפספס את הדגש הזה. אבל זה מצחיק, כי זה כאילו, את עושה בגד כיפת בראש מילה למילה לועזית. כן, נו, זה כמו אנשים שאומרים, נסענו לברצלונה. בקיץ היינו בפרג. אני הייתי בחורף בפרג. עכשיו, בכל מקרה, יש איזשהו קונצנזוס פה בין אה, שלושת האנשים שישבו, למרות שזה לא מוקלט, שהסרט הזה פחות טוב מסרטיו הקודמים, ושהמערכה הראשונה טובה והמערכה השלישית טובה, אבל כאילו כל הגרוטסקה של האמצע זה הסאבטקסט בחוץ. זה אה... מין סרט כזה שצריך היה לדבר עליו, אך שכחנו אותו, אה? כן, נו, גילי, זה, הלוטוס הלבן בסרט, סוג של, באמת, הפלגה של בני המעמד העליון, וכמה הם מגעילים, וזה וזה. אז כזה, אז הנה הזכרנו, אז בואי נתחיל. יא. הלו. We are שלום, נעים מאוד. איציק. נעים מאוד, גם לי טובה? היי, היי. אתם רוצים לשתות משהו? כן. תרגיל. כמה זמן אתם ביחד? 46 שנה וואו. ואתם מונוגמי? מה זה? מאיר לא אוהב לדבר. מה אתה יכול לעשות עם בן אדם שלא מדבר? איך אתה יכול לדעת מה הוא מרגיש? אתה לא רוצה לשיר? <laughs> זה כל היופי בקריוקי. לא צריך באמת לדעת לשיר זו. לשיר בשביל להוציא. <laughs> בשיחה הבאה, גילי, אנחנו נעשה שני דברים. כן. א', נראיין את משה רוזנטל על סרט הביקורים הנהדר שלו, קריוקי. הלם שזה סרט ביקורים. נכון. כן. שאלמלא היה פה יושב איתנו, בוודאי היה נכנס לרשימה, אבל מפאת חוסר נעימות, ושזה כאילו יראה נימוס <laughs> וחנופה מיותרים. השארנו אותו מחוץ לרשימות הסיכומים שלנו, שלרשימות הסיכומים האלה בדיוק משה יצטרף אלינו וידרג גם את הסרטים האהובים אה, עליו ב-2022. והסיבה שהזמנו אותו לזה, לצורך העניין הזה היא כי יש לי ידע מוקדם שיש לו טעם מעולה. ב-2019 זה היה נכון ש... אה, אה, אני לא זוכר איזה שלושה סרטים המלצת לשירה, שאמרת לה, זה הסרטים הכי טובים, זה אלה שלושת הסרטים היחידים שצריך לראות מאותה שנה. זה היה Under the Silver Lake. אני לא זוכר איזה, ועוד שני סרטים כאלה, אימה... איזה רדטרי, The Wish. בדיוק, בדיוק. רדטרי זה היה... בגלל הכנתי רשימת הכאילו מהסרטים של העשור והעברתי לשירה, כנראה ראיתם רק את השלישייה. היא פסלה את כל היתר על כל מיני סעיפים שלו. ראינו את אלה, ואז אמרתי, טוב, אנחנו מסתכלים את השנה בקולנוע, חייבים להזמין אותו, כאילו, כי לא הייתה כזו שנה טובה, אני סומך עליו שימצא סרטים טובים. האם הוא מצא? תכף נגלה. אה, משה, תודה שבאת. תודה שהזמנת אותי. איזה מגניב. כבוד הוא לי. אה, מה עוד מגניב? הסרט שלך. עכשיו זה כזה שאתה צריך לדבר על הסרט, okay. <סרט> אוקיי. אה, בוא נדבר עליו, כי כאילו, אתה יודע, הסרט הוא על מאיר וטובה, אבל זה שוש ומנדי, בוא, שוש או ומנדי. אורלי או ויעקב. קשה לי לחשוב על מישהו, על מישהו כזה, בין דורנו פחות או יותר, נגיד, אנחנו... על מישהו שהוא ילד של מישהו, בהחללה... וזה לא ההורים שלו. <laughs> <laughs> כן. <laughs> ועל עצמו <laughs> גם, במובנים ועל מסוימים. ועל עצמו, כן. לא, אני, אני חושב באמת שיש את ה... קודם כול, מבחינת uh, קהל היעד של הסרט, כביכול אני חושב על עצמי כשאני עושה את הסרט, זאת אומרת, אני, אני בדיאלוג עם עצמי, עם ההורים שלי וזה, אבל זה הכל דרכי. אז תמיד הנחתי שחבריי ובני דורי נורא נורא יאהבו אה, את הסרט, אבל... שכחתי שבעצם הסרט הוא על אנשים בני 60 פלוס, והקהל, יעד הראשוני שכאילו יחבק את הסרט, זה באמת הם. אז בעצם זה היה אהבה גדולה של ההורים של כולנו שהתאהבו בסרט, ואחר כך הם סיפרו לילדים שלהם, ואז כאילו דווקא בשבועות המאוחרים יותר מאז שהסרט יצא, פתאום קיבלתי תגובות מאנשים בני 20 פלוס, 30 פלוס. מעניין, <אח> <אח> אז בהתחלה בעצם הקהל המבוגר הוא זה שחיבק אותו? הקהל המבוגר. אני חושבת שלא רואים כל כך הרבה גיבורים כמו הגיבורים שלך, שהם נמצאים כזה בשלב טוב בחיים, ככה, כשנותר עוד כשליש נגיד. שני שליש חיים מאחוריך, וכבר נראה לך שמאוחר מדי, למלא דברים. אנחנו רוצים להגיד רגע על מה הסרט, יש עוד uh, מי, מי שלא יודע, אבל נגיד שבבניין רב קומות בחולון, נכון? Mm -hmm. באיזה שכונה בדיוק? בשכונת חטא 300. שמה מאפיין אותה? כי זה נראה שהכל שם אותו, הכל כאילו משוכפל כזה. הכל, הכל משוכפל כמו הרבה מאוד שכונות חדשות uh, בראשון, בנס ציונה, בפתח תקווה, uh, הפרברים הישראלים כמו שהם מוכרים להרבה מאוד אנשים. וזוג uh, שכבר... כמו שגילי אמרת, מגיע לישורת האחרונה של חייו, או לשליש האחרון, פתאום מגיע שכן חדש לבניין, משתכן בקומת הפנטאוז, עם המזרטי שלו, אני זוכר נכון, mm -hmm. ומטלטלת, פשוט מטלטלת חייהם, עצם הנוכחות שלו, ומה שהוא עושה שם... תשומת ב... הלב שהוא נותן להם, ויש שם איזה משפט מכונן, שבשורה התחתונה שלו יש "אני רואה אותך". כן. וזה מישהו שמייצג את כל המאוויים וכל מה שיכול היה להיות, אבל לא היה, או אולי לא, לא יכול בכלל היה להיות, אבל הוא רואה אותך, ועצם הראייה של אותך משנה, משנה משהו ב... אה, אני עושה כזה תנועת ערבוב כן. אה, עם ה... זה, אבל זה משהו שמשנה אותך בקרביים, כן. כי מישהו ראה. אז אני חושבת, אולי השאלה הראשונה שלנו היא על עצם הסיפור הזה, והרעיון הזה שנבט בך מתי ואיך ולמה. זה מין שילוב מוזר שנורא קשה כאילו להסביר איפה הוא בדיוק התחיל, אבל זה כן התחיל מאיזושהי התבוננות מסוימת בהורים שלי, וההבנה שיש משהו בגיל הזה שהם נמצאים, בסוף שנות ה-60 לחייהם, תחילת שנות ה-70 לחייהם, רגע לפני הפנסיה, שיש שם איזה משהו קצת... אה... אה... כן, אני, אני מניח שזה מקום של איזשהו חשבון נפש עם מה השגנו ומה לא השגנו, ויש משהו, אני חושב, באופן כללי, בדור שלהם. שלא עשה את אותם, כאילו, בהרבה פעמים אני חושב על זה שכאילו, בעולם, לאנשים בדור של ההורים שלנו, היה את ה-60's, כאילו, mm -hmm. בארץ לא כל כך היה להם את זה, ומשהו בדור שלנו, וספציפית בהתבוננות בהורים שלי, וכאילו, בסביבה שלהם, הרגישה, היה להם יותר חשוב לבנות חיים נורא נוחים. זה, זה אנשים שלא ידעו נון-קונפורמיזם. בדיוק. והדבר הזה נורא, נורא ברור היום, כשהם רואים את הילדים שלהם, Uh, במין חיפוש עצמי הבלתי פוסק הזה, ומה הזהות שלי, ו ומה המגדר שלי, ומה המיניות שלי, כאילו, uh, אז, אז המחשבה שיש מצב שהם רוצים לחוות את, ה את החיפוש עצמי הזה, בגיל הזה, שיש להם איזשהו פתח מסוים לגלות את עצמם מחדש, הרגיש לי מאוד uh, מעורר השראה, ו ו וגרם לי כאילו באיזשהו מקום לקחת פחות או יותר אותם, כמו שאני מכיר, ולש ו ו ולספר דרכם. את הסיפור התבגרות שלי, זאת אומרת, את החוויות שאני עברתי בתור טינג'ר, ולבדוק מה, מה זה עושה ואיזה שאלות זה מציף. כלומר, האם הם יכולים באמת להשתנות או למצוא זהות מחודשת בגילאים האלה? האם הזוגיות שלהם יכולה לאפשר מהלכים פנימיים כאלה? האם הקונפורמיזם הישראלי יכול לאפשר דבר כזה? זהו, זה, זה פחות או יותר מה שנהיה אותי. וכמובן, כמובן, כמובן, הנוף של המרפסת של ההורים שלי בחולון מאוד מאוד, <laughs> מאוד עורר בי השראה. גילי אמרה קודם שזה כאילו לא יאמן שזה סרט ביקורים. ואני שומע אותך עכשיו מדבר עליו, ואני גם חושב על, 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 גם על התמה שלו וגם על הסגנון שלו. מאוד לא סרט ביקורים, אני אומר את זה כמחמאה, זאת אומרת, זה לא תראו אותי בלי ידיים, כל מיני וואן שוטים כאלה מאוד מאוד אה, וירטואוזיים, ולהראות את כל היכולות אה, אה, שלך במבע, אלא באמת לספר סיפור מאופק כמעט, אה, אה, בלוקיישן יחסית קומפקטי, לוקיישן אה, אחד אה, בעצם, ועם אה, משו, עם, אה, אה, דינמיקה שנה בתוך אה, אה, משולש של שחקנים, משולש של דמויות. אה, באיזה משהו נורא חזק, מאיפה הביטחון לעשות כזה דבר כסרט ביקורים? לא, אני כן אגיד גם שאתה יודע, אומרים סרט ביקורים, אומרים בימי צעיר וזה וזה, נורא נחמד לשמוע ונשמע כזה סקסי, אבל בפועל אני מרגיש שאני פחות או יותר עושה את אותו דבר מגיל, לא יודע, 12, שעברתי הרבה מאוד תהליכים עם עצמי, גם במקום הניסיוני, גם במקום המגלומני, גם כאילו... זאת אומרת, הגעתי נורא בשל, אני חושב, לסרט הזה. בשל זה מילה יותר טובה עם בוגר, אגב, כן. אני חושב, בהקשר הזה, אז תודה שתיקנת. <אז> <אז> אבל זה גם, אתה יודע, זה גם בשל מהפרספקטיבה הקולנועית והיכולת שלך להבין איזה מין במאי אתה ומה אתה יכול ויודע לעשות, אבל גם פשוט להיות בן אדם שה... שהזמן עושה נורא טוב לאינטליגנציה הרגשית שלו, ואני חושב שזה הדבר המרכזי שאני מסתכל ואני אומר, לפני עשור לא הייתי, לא הייתי אה, מצליח אה, כל כך להזדהות עם הדמויות שאני כותב וכל כך להיות אמפתי כלפיהן. גם לא להפוך אותן לאיזושהי קריקטורה, למרות שנראה לי נורא מפתה. אני חושב שזה חלק מהעניין, שבאיזשהו מקום יש משהו, וספציפית בקריוקי, שידעתי שהקריקטורה או המוטסקיות המסוימת, או... זה משהו שמצד אחד אסור לי אע, להישאב אליו, ומצד שני אסור לי גם לצנזר, כי יש באמת של החיים גם את הצדדים האלה. ואני לא יכול עכשיו לעטוף את הכל באיזה מין, אוי, הם בעצם כולם, הם, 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 הם בעצם נורא מש... הם, הם משוררים בעצם, שכלואים בפרברים. <laughs> לא, יש בהם צדדים שטחיים, ויש בהם... אבל ככל שאנחנו לא מתעלמים מזה, ומצד שני, אע, מטפלים בהם בהרבה מאוד אהבה, ומלהקים אותם נכון, כדי שליבנו יהיה איתם, ובעיקר, בעיקר זוכרים כאילו ש... שיש משהו, סתם לצורך העניין, ש... שמתחת ל... ל... להתפאר מ... מדברים מ... חומריים, או... או להגיד דברים כמו יש לו קלאס או אין לו קלאס, וזה לא מסתתר באמת חומריות אנושית. מתחת לזה מסתדר פשוט א... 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 תחושה של חלומות שפוספסו, ותחושת החמצה, ודברים שכאילו כולנו יכולים להזדהות איתם. אז... א... אז גם באיזשהו מקום לא לתת ל... ל... לעטיפה, קרק... קריקטוריסטית. יש. לא, לא הצלחתי, סיימתי בלי השיח. אבל לא לתת לעטיפה הזאת גם להיות הכל, כי בסוף היא בסך הכל מה שמסתיר משהו בהרבה יותר עמוק, שכולנו יכולים להתחבר אליו ברמה האנושית. אני חושבת שאחד הדברים שהכי הרשימו אותי זה התחושה של עד כמה הם הזוג, הם כמו מין וטרנים. הם... יש להם כל כך הרבה שנים ביחד, הם כמו אחים לנשק. ולכן הקשר שלהם הוא יותר חזק ממה שהעין נותנת בהתחלה כן. מאיזה פיתויים חולפים. כן, שזה גם בסוף הסיבה שהסרט הוא כן סרט אה, אופטימי. גם חוויית הנישואים, שנראית הכי איומה, וזה, יש בה, יש בה משהו ש... יש סיבה שהנישואים האלה חסיקו 50 שנה, ויש סיבה ש... שהנשמות האלה מחוברות איכשהו, גם אם זה לא פשוט וגובה מחיר כבד. מתי הסרט מגיע ל-VODים? זהו, זו זה השאלה החדשה שאני רוצה נכון? לשאול אותי, שהיא נורא מעצבנת. <laughs> <laughs> כי <laughs> כאילו זה, זה, כמה זמן הוא רץ בבתי הקולנוע מסעוד עד שלושה הוא <laughs> <חודשים. כמעט, laughs> כן. סיים את הכהונה שלו בלב, נכון? ועכשיו הוא בסינמטקים. עכשיו הוא בסינמטק, <laughs> אז אני מניח שיש לו עוד <laughs> לא, כמה מה... זמן שזה ייקח, אבל... אמן, <laughs> עוד, עוד שנה, שנתיים, שירוץ, נגיד, הפייבלמנים. כן. אפרופו, אתה מגיל 12, שאתה... שאתה כבר מגיל 12 עושה את ה... מרגיש שאתה כבר עובד על הדבר הזה. זה כמו סם פייבלמן בסרט ההוא, גם הוא מגיל 12. כן. אבל אגב, זה... יש משהו מאוד קשה לבמה, אני מניח שאני לא היחיד, אבל לראות את הפייבלמנים בהקשר הזה. אתה פשוט מסתכל על זה ואתה מרגיש כל כך לא מיוחד, במובן שאתה כאילו מין, <laughs> זה ממש אותו הרכב משפחתי שלי יש, אותו דינמיקה בין ההורים שלי יש. ואתה <laughs> מסתכל על זה ואתה אומר, אה, נראה לי שכאילו כל התסביך, אה, אני צריך להיות במאי בשביל כאילו <laughs> להקסים את אימא שלי ובשביל <laughs> להפוך אותה לכוכבת שהיא לא הייתה, וכל הדברים האלה, זה כנראה, <laughs> כנראה עובר מיוצר ליוצר. <laughs> כן, במובן מסוים קריוקי זה סצנת הריקוד במדורה. כן, כן, זה גם להעניק לה את הרגע הזה, כן. דיברת על הדמויות, ואני חושב שחלק מהעניין זה גם הליהוק שלהן, וריטה שוקרון וששון גבאי, ריטה שוקרון, שממש עברתי על הפילמוגרפיה שלה, כי היינו רעיונית בגלריה, אז את מסתכלת על התיאורי דמויות שלה בוויקיפדיה, והכל זה סוזנה, אימא של יוחאי. סילבי, זאת אומרת, תמיד היא אימא מהפרברים, רצוי יחידנית, רצוי גם גרושה. שמתחילה גם עם האות סמך, לפי מה שם לב. כן, בדיוק. ופה, זה היה כמו לגלות, זה היה כמו לראות שחקנית צעירה בתפקיד הראשון שלה, שאתה אומר, וואו, מי זו? איך היא עושה את זה? זה אדיר, איך חשבת עליה בכלל? אני אתחיל מלתת את הקרדיט למלהקת שלי, חמות זרם, שהביאה אותה כאילו כאופציה, ו... אני חשבתי באמת על כל התפקידים האלה של, ה... של האמא... ה... כן, שתביא קוסקוס, כאילו. כן. כן. <laughs> <laughs> ואמרתי, לא, לא נראה לי שזה יעבוד, אני מחפש מישהי שהיא גדולה מהחיים, מישהי דיבה, מישהי שכאילו חיה במין פנטזיה. Uh, uh, ואז גם כשפגשתי את ריטה, הבנתי ש... שזה כביכול לא, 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 לא מתיישב. Uh, אבל היא פשוט ריגשה אותי מאוד, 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 ואני לא יכולתי לשכוח אותה, ואני חושב שמה שריגש אותי זה שלא היה לה את הדיוואיות, לא היה לה את העמידה הנכונה, ולא היה לה את ההתנהגות הנכונה, אבל כן היה לה את המין לב השבור שהיה אמור להיות לדמות. היה לה את, ה, את, ה, את תחושת ההחמצה שהייתה אמורה להיות לדמות. אז בעצם זה היה כאילו, במקום ללכת עם הדברים החיצוניים, ללכת עם הדבר המאוד מאוד פנימי ולנסות לבנות בריטה את כל הדברים החיצוניים ובעצם ללמד אותה איך, איך באמת להיות טובה, כל עוד היא תשמר את הדבר הזה, הפצע הקטן הזה שמזהים בעיניים. היו אופציות כמובן של שחקניות מדהימות שהיו טובה ברגע אחד, אבל, אבל זה היה נוכח שהן היו טובה כבר זמן מה. ועם ריטה היה את הדבר הזה שאתה מרגיש שכאילו היא לא, היא לא, היא כמו טובה, היא לא זכתה באמת שהאור יהיה עליה. אז אני חושב שזה מה שזה, ואז לימדנו אותה ללכת בצורה אחרת, לעשן, היא הסתפרה, היא כאיברה... הסמוקנטוק שהיא עושה, איך שהיא מעשנת ומדברת בו זמנית, זו הדמות. ויש לציין שזה קצת מושפע ומבוסס מהאימא הביולוגית שלי. שחלק מהעבודה הייתה באמת באיזשהו שלב להפגיש ביניהם, שזה כאילו גדול. מאוד מסוכן. <laughs> <laughs> מסוכן לנפש של יוצר. ואתם יודעים, במפגש הראשון הם מיד כאילו שכחו שאני קשור לסיטואציה ושאני הפגשתי ביניהם, והתחברו נורא. ו... וריטה לאט-לאט לקחה ממנה כל מיני אלמנטים, לקחה דברים מהחיים שלה, אבל בנתה את הדמות הזאת בצורה ש... שאני חושב שאלף כל גרמה לאימא שלי להיות מאוד גאה, וגם, אני חושב, גרמה להרבה מאוד נשים בגיל הזה ל, להרגיש שהן מיוצגות בכבוד, ושהן סקסיות, ושהן כאילו, ש, ש, שהן full of life, וזו באמת מתנה מאוד גדולה ש, שהיא הביאה לסרט, ושאני חושב שגם הסרט הביא לה. לפני שאנחנו הולכים אה, לסיכומי השנה שלנו בקולנוע, רק, אני... מה קורה עם הסרט בעולם? דיברנו כבר כמה פעמים לפני כדי לקבוע התחל... שתבוא לפה, וכל פעם היית במדינה אחרת, עם הסרט כמובן, נכון? כן, כן. זה כבר כאילו בפסטיבלים, אתה כבר בטור? אני בטור. חזרתי מטור עכשיו של חודשיים. אה... אה... הרבה בתי מלון ואוכל <laughs> של מטוסים שאני... אוהב מאוד, <laughs> זה היה <laughs> מאוד כיף. <laughs> uh, כן, לא, הסרט בארצות הברית הוא ממש uh, להיט פסטיבלים, ממש uh, uh, האמריקאים מאוד מאוד אימצו uh, אותו. <אנ> גם באירופה, אבל זה, זה נורא אמריקאי, הוא גם התחיל בטרייבקה, אז המסלול שלו היה מאוד מהיר ובאמת הצלחה מאוד גדולה שם, וכבר יש לו הפצה, הוא יצא בבתי הקולנוע בארצות הברית במאי. וזהו, כן, אני הולך, אני, אני, אני פוגש אותו עם קהל מכל העולם, שאגב, זה איכשהו אותו קהל, לא משנה ל, לאן <laughs> אני הולך, כאילו, גם אם אני באיזה חור באנגליה או, ב, או בטקסס, אתה מסתכל על הקהל וזה אותם זוגות, כאילו, זה אותם אנשים. Uh, שאיכשהו מבינים שהסרט הזה הוא עבורם והם איכשהו מגיעים. Uh, אז זה באמת uh, מדהים, וזה, וזה באמת סרט ש... שלי בתור, אתם יודעים, במה אני עושה סרט, ואז אני מניח, כן? כי הסרט הארוך הראשון שלי, אז קשה לי זה, אבל אני מניח שזה די נמאס מתישהו לראות הסרט. ואני כל פעם יושב בכל הקרנה, ואני אומר, ,Mm טוב, אני אהיה עשר דקות רק בשביל לראות שהם בעניינים ושהכול בסדר, ואז אני אצא החוצה, ואני לא כל כך מצליח לצאת, כי יש משהו מאוד מענג בלהרגיש את הקהל ככה, ואני באמת נהנה מאוד לטייל איתו. תוכניות לדבר הבא כבר יש? כן, יש סרט נוסף שאני עובד עליו, שקוראים לו עצמאות, והוא קורה בשנת 1987, שזה... מאוד שאפתני, אבל זה בעצם פרויקט שכתבתי אפילו לפני קריוקי ולקח זמן לגייס לו את הכסף, אבל אנחנו בדרך לשם, וזה גם קורה בחולון, לפני השכונות החדשות, וזהו, והוא יהיה גם מאוד מוזיקלי וכיפי, אבל גם אפל. זה כאילו אם קריוקי זה מין, לא יודע, אופרת פופ, אז עצמאות זה כאילו אופרת רוק. כאילו, בטון ובווייב, לאו דווקא. הם לא שרים שם, אבל כן. סקרנת? ממש סקרנת. מתי אתם מצלמים? סקרנתי בלי לספר כלום. מתי אתם מצלם? אני מקווה שהם במהלך 2023. וואו. מדליק, מהר ממש. יפה. אולי בשביל כאילו להצניע 2024. יאללה. שאף אחד לא יתאכזב. ועכשיו? ועכשיו. לסיכומים. מובייזר דריאנס. את שוו נברר פרגט. סמי. טוב, אז כש... אה... דיברנו על זה, אז גיל מיד מחתה. ואמרה, לא יש שם מספיק דברים, מספיק אני, סרטים טובים בשביל שנרכיב רשימה, כי אני בהתחלה רציתי שנרכיב עשיריות. זהו, אני רוצה ואז להגיד... ואז בום, נתת לי את הרסיה אני, שלי. אני רוצה להגיד, ושמחתי לגלות שמשה מסכים, שזאת הייתה שנה מאוד דלה מבחינת קולנוע. מהבחינה הזו, אני שמחה שהוא כאן. לא רק כי הוא מחזק את עמדתי, אלא גם כי קריו, כי הוא אחד מסרטי הרשימה שלי. קל. אז... טוב, אני כשהגעתי לפה, אני שאלתי אתכם, אם זה נאמר רק בשביל שאני אהיה שמח? לא, לא. התשובה היא לא, התשובה היא לא, ואני השארתי אותו כאילו מחוץ לרשימה, אבל כן. אז זהו, זו הייתה שנה דלה ודי מבאסת מבחינת קולנוע. באמת שלא היה איזה משהו שהיה, וואו, חייבים לראות את ה... אה? או אחרי שיצאתי מהקולנוע וצפיתי ב, אני מרגישה שזה טיפה חיווט מחדש את כל מה שאני חושבת על, על משהו. לא היה כזה דבר ראשון. ומתי בפעם האחרונה כן הרגשת ככה? כאילו היו כמה חוויות כמעט כאלה, אבל לא ברמה של נגיד ליגריש פיצה משנה שעברה. זהו, ליגריש פיצה, יצאתי מהסרט בתחושה שיכולתי להמשיך להעביר את החיים שלהם, כאילו יכולתי להמשיך לצפות בחיים שלהם. הם הולכים לפה, הם בקופת חולים, כן. הם <laughs> איזה, הם עוברים כל מיני דברים, היא <laughs> נכנסת לקנות חולצה, היא יוצאת, חונים. ככה הסרט גם מרגיש בי, <laughs> כן. כאילו <laughs> <laughs> בגדול, אין ש... אבל יכולתי להמשיך <laughs> כאילו להיות איתם. Uh, היו כמה וכמה סרטים לאורך השנים האחרונות, שאתה יודע, טרנטינו האחרון, <laughs> uh, הוא מסתיים ואף אחד המוח, לא היה לי את הדבר הזה השנה. ובאמת הרשימה היא מאוד מאוד מצומצמת מבחינתי. טוב, אז אני אתחיל ב... אז נעשה את זה, זה יהיה חצי דירוגים, חצי מגמות, כל אחד uh, יזרוק פה איזה מילה, וביחד יהיה איזה גריד של סיכום שנה קולנועי, נכון? זה מה זה... שייבצר. נראה לי זה טוב. מה אז נתחיל ב, ב... אני אתחיל עם עצמי, ובמקום החמישי שלי שמתי uh, uh, שלושה סרטים ביחד, סוג של רימיטי, ואני קורא לזה שלושת ההוליוודים, mm -hmm. וזה uh, הפייבלמאנים, mm -hmm. שהזכרנו קודם בחצי uh, מילה. טופגון מבריק, שזה mm -hmm. התמורה הכי מלאה שקיבלתי לכרטיס שלי ולכסף שקניתי אה, אה, בו את הכרטיס. ובטמן האחרון של מאט ריבס, שבעיניי היה... אה, זאת אומרת, אחרי שזק אה, סניידר חרב את היקום של DC, ואחרי שגם באמת כבר נמאס מכל הסרטי קומיקס, גם לי שהייתי אה, אה, מעריץ מאוד הדוק של הסוגה. הגיע בטמן ועשה משהו אחר, זה בטמן, הוא עשה את, דיבר, הוא עשה סרט הרבה יותר פסיכולוגיסטי על הנפש הפצועה של בטמן ועל הנפש ש, ש, של הווילאנס ושל של סופר ווילאנס ומה הופך אדם לאינסל ומה הופך אדם לטרוריסט ומה גורם לאנשים לפעול כנגד המשטר, אני חושב שזה היה מאוד מוצלח. מישהו פה מסכים איתי איכשהו? אני מצטרף. על שלוש השעות שלו, כן? וזה היה שלוש שעות. זהו, העניין, שוב, אני לא תכננתי להכניס את בטמן לרשימה, אני גם באמת לא חושב שזה סרט שלם מספיק, והוא לא נשאר איתי. אני חושב ש... וזה נורא נדיר, אני חושב שכאילו יש משהו בפיצוח של הטון של הסרט הזה, שהוא כמעט ברמה האווירתית, ברגע שהסרט מתחיל, אתה, אני, באמת, הסרט התחיל, ואני הסתכלתי, אמרתי, אה, סוף. סוף, כאילו זה זה ואז הסרט המשיך שלוש שעות ואני כאילו זה לא השתעממתי ולא רציתי ללכת ולא חושב שזה לא טוב אבל זה זה שום דבר לא התעלה על הפיצוח הראשוני הזה של ה-Color correction הספציפי יחד עם ה... בסקול המדהים, שמבוסס על... Something in The Way, כן. זה היה... זה כשמתחיל האקורדים של Something in The Way, אז אתה... אני עכשיו נזכר בזה, ויש לי קצת סמרמורת, כי יש בזה דיוק נורא חזק בבטמן. אני יכול להגיד שאולי זה היה... אתה יודע מה, אני לא אכניס את בטמן לדירוג, אבל אני כן אגיד שהוא זוכה למקום ראשון לסיקוונס הפתיחה הכי מרשים של השנה. כי אני באמת ישבתי, ואמרתי, אה, תודה לאל שמישהו פיצח את בטמן. וזהו, ואני לא זוכר אפילו על מה היה הסרט, לצערי. ומה שמחבר בינו לבין הפייבלמנים, זה בשתיים שופעה נהדרת של פול דיינו. נכון. שאף פעם לא רע, נכון? גם כשהוא היה... אבל גם לא ראינו מסביק. מדובר באיזה כריזמה כובשת, נכון? איזה משהו מאוד לבלרי יש באישיות שלו. אני לא חושב, לא בטוח. כאילו, אני מנסה עכשיו איפה הוא כן היה כזה. לא, כן, אין ספק שפועל כאילו הוא מין תפוח אדמה כאילו עושים, כן? אבל אני חושב שיש משהו בעיקר פשוט באינטליגנציה, שאתה מרגיש שהבן אדם הזה מקרין גם בתור שחקן וגם בתור, הוא גם במאי, שבאמת כאילו כל תפקיד שלו, אני מאוד מאוד אוהב אותו, גם אם זה לא סרט מדהים. בבטמן הוא ממש טוב בתור הרידלר, uh, ממש, כאילו, ההפך מג'ים קרי. אני חייבת להגיד על הפייבלמנים וגם על, uh, על uh, טופגן, mm -hmm. שהם באמת שני סרטים מאוד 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 הוליוודים. Mm -hmm. את שניהם, כן, שניהם ברשימה המאוד קצרה של סרטים שכן הלכתי לקולנוע וצפיתי השנה. להגיד שהם הכי טובים, אני לא יודעת, זה באמת תמורה טובה לכרטיס שלך. הם הסרטים ההוליוודים הכי טובים, אני חושב, שהיו השנה. שונה. בייחוד כשאנחנו במין שנה כזאת, את יודעת, של כל מיני uh, uh, Red Notice וכל מיני, uh, uh, נכון, כל מיני uh, uh, סרטי אקשן נטפליקס, uh, uh, שכאילו עושים הוליווד בחזקת mm -hmm. uh, הוליווד. שגם שאני... בפייבלמנים ובמבריק יש משהו כזה. כן. זה כאילו, יש כמה כאילו uh, רבדים למין uh, נוסטלגיה ולאובססת נוסטלגיה הזאת, שמצד אחד ברור שאנחנו בזים. לסרטים שהם ממש קאש גרב של נוסטלגיה וזה זה, ואז אנחנו רואים משהו כמו גן מבריק, ואנחנו אומרים, זה לא באמת קאש גרב, יש באמת אהבה שם, ואהבה לקולנוע וזה זה, אבל זה עדיין כאילו סיקוויל, זה עדיין כאילו מקסים אותנו, שוב, הם לא מצטטים יותר מדי הסרט הראשון שזה יהיה מעצבן, אבל זה עדיין מקסים אותנו כי זה מזכיר לנו משהו שהיה פעם. אז, וגם עם פייבלמן, יש את הדבר הזה, שאתה כאילו מין אומר, הנה הסרט ש, ש, ששפילברג סוף סוף עושה, שהוא הסרט ילדות שלו, שבעצם מסביר לנו את, את, את הסאבטקסט של כל הסרטים המאוד... כי יש משהו בזה שעם כמה שאתה אוהב את זה, אני מרגיש שזה לא... אני, זה, אני לא יכול לאהוב אותם עד הסוף, זה כאילו כמעט עדיין עטוף במין בעיה התרבותית העמוקה שבה אנחנו נמצאים, למרות שזה כאילו מין... נמצא באזור שאנחנו יותר תומכים בו, אבל זה כאילו... שהיא. שהיא שאנחנו לא... ששום דבר לא מרגיש מקורי, ושום דבר לא מרגיש חדש, ושום דבר לא מרגיש שהוא מקדם אותנו קדימה. כן. יואו, זה היה אחזורית. לא, אבל אתה נורא צודק. תחושת מיצוי כזו. אנחנו בעידן הנוסטלגיה, עידן ההתרפקות, הכל זה כאילו... אבל אולי זה נגמר? אולי זה הסוף? אני מקווה. אני חושבת שלכולם כבר יש קצת איזו בחילה, איזו תחושת קבס מכל ה... כבר הייתי בסרט הזה כל כך הרבה פעמים. שגם יש שם את המין תחושה מאוד ברורה, שזה, ואני מניח שיש עוד כמה סרטים שיצאו ויוצאים השנה, שהם כאילו עושים את הדבר, שהם כאילו קצת באו לשכנע אותנו שהקולנוע הוא מדהים. זה <laughs> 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 משהו כמעט מביך. <laughs> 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 ואני אומר את זה בתור מישהו ש... לא ראית כאילו עוד אהב אתה, נכון? מאוד אוהב קולנוע. חכה שתראה את זה. שזה, כן. <laughs> טוב, אני לא יודע אפילו אם... <laughs> עם... אבל זה גם כמו התמה של האוסקרים, Stories matter, נכון? לזה אתה מתכוון, כאילו. שכאילו, אני שמח ש... פשוט אני לא חושב שזה משכנע מישהו. אני חושב שזה כאילו עבורנו, ואנחנו מאוהבים בקולנוע, ולא נפסיק לאהוב קולנוע, אז כאילו זה לא באמת משנה, אבל זה כאילו רק עובד עלינו, וזה לא באמת עובד על הילד שאף פעם לא ראה סרט, ופתאום יראה את זה ויגיד יואו, זה מקסים, אולי אני כאילו אתאהב בזה גם. זה נראה לי שזה... שבסוף זה גם נוסטלגי. נדמה לי אבל שזה איזושהי בעיה באמת שהיא כבר נידונה כמה שנים, ובטח אחרי הקורונה, כי... היא בק... תרבותית רוחבית גם, אגב, לא התרב... רק נכון, לקולנוע. גם... קודם, קודם כל, תשכנע אותי שאני צריכה לצאת מהבית בשביל לראות סרט, כאילו, אני צריכה שזו תהיה איזושהי חוויה גדולה מהחיים שלא יכולה לעבור ביני ובין הלפטופ שלי, או ביני ובין הטלוויזיה. ושתיים, תשכנע אותי שיש, שאין לזה תחליף, כאילו, שאני לא יכולה אלא... גם תשכנע אותי ששלושה, ששווה לי לעשות את זה עכשיו, ולא לחכות שלושה שבועות, חודש, חודש וחצי, ולקבל אותו בסטרימינג. נכון, בגלל זה הרי הייתה תקופה שבאמת הלכנו, כל מה שקשור לדרמות, ופשוט הלך והתפוגג, ונשאר רק ספקטקלים כאלה ענקיים בקולנוע. מה שמוביל אותי לשני סרטים שראיתי. אני, שוב, אני לא יודעת אם אני יכולה לקרוא להם הטובים ביותר, אבל אני יכולה להגיד שאחד הסרטים שהכי נהניתי מהם mm -hmm. בשנים האחרונות, בקטע של הנאה מביכה, היה RRR, <laughs> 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 הסרט ההודי הצוהל. <laughs> הוא כל כך בדיחה על בדיחה על בדיחה שמסופרת ברצינות לחלוטין. <laughs> पहले जैसे धूल उड़ा के सिंग उठा के तुम भी नाचो बाजे जम के ताल ढोल बेटर राजू के नाचो हिरो से भी तेज कोई कर सके जो बेच नाचो अस्तबल में घोड़े जैसे पाक टोर छोड़ नाचो रोट मोटा मिर्च खाके ऐसे नाचो הנה אנחנו שני אחים, הופכים לחברים הכי טובים. אני נילחם מתחת לים, ביבשה ובענן, כזה. זה לא נכתב מראש, אני מקבל. לא, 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 לא. הילתרנו הכול. כאילו, באמת, זה מין, אתה סופק. מי נילחם גם ברעים, נעצור את הפושעים. כן. איפה החיות האלה שהנחתי כאן בצד? כאילו, אתה אומר, מה עוד יקרה כאן? ואז מגיע דוב. כן, ואז זה קורה. מה זה קורה? כאילו, על מה... על מסך ענק, עם קהל שצהל וכמו מה שקרה על המסך, באמת, כאילו זה היה טירוף וכיף חיים, ואני חושבת שאם הייתי רואה את זה בבית זה היה מבאס לי את הצפייה. וזה לא היה ברשימה כנראה. אז זה גם, גם עכשיו אני לא בטוחה שזה ברשימה. אבל הנה זה ברשימה. אבל הנה זה ברשימה, כי זה באמת הייתה מין חוויה כזאת שהקולנוע יכול לתת לך גם... כאיזה מין חוויה משותפת קהילתית. וזה גם עוד משהו שאני רוצה להגיד על קולנוע, שבניגוד לאומנויות לא, אה, אחרות כמו ספרות שמתקיימות בינך לבין עצמך, זאת אומרת, אתה, אתה, אתה משחק סקווש נגד, אה, כאילו, נגד הקיר שהוא אתה. אה, וכשאתה רואה אה, הופעת מחול, נגיד, או קולנוע, אז התגובות של מי שמסביבך הן חלק מההנאה שלך, במיוחד בסרט כזה שהוא באמת האם-אימא של הספקטקלים. כן. ועכשיו האורח שלנו יאמר משהו? בבקשה. ניתן לו. אז כן, הפייבלמנים ובטמן נמצאים שם איפשהו, אני מניח שהם בסוף הרשימה. אבל הייתי רוצה להכניס לרשימה את דה נורת'מן, איש הצפון. בהחלט כן, גם פה אצלי, מלך הצפון. כן, כאילו כדי קצת, אה, אה, אני חושב, לסמן וי על ג'ון סנואו ומשחקי הכס, ולרמוז לאיזה משהו שם, ולרמוז לוויקינגים, שזו סדרה נורא נורא מצליחה בישראל, ולקחת קהל משם, באמת, בהקרנה שאני הייתי, היו המון אנשים שהתאכזבו שזה לא כמו הוויקינגים. Hmm. אז זהו, אני אף פעם לא ראיתי את הוויקינגים, אז לא היה לי את הרפרנס הזה, אבל כן ראיתי את הסרטים הקודמים של רוברט אגרס, והם שניהם כאילו... גם אם אהבתי אליהם לא אחידה, הם כן... המכשפה והמגדלור. המכשפה והמגדלור, שמבחינתי המכשפה זה סרט באמת אה, מדהים, אחד הסרטים הכי טובים שיצאו בעשור הקודם. ויש פשוט, יש לו את הדבר הזה, שהוא, שהוא כביכול מספר לך סיפור אפי, הרפתקאות, גם הפעם זה עם הרבה מאוד תקציב, אז זה מרגיש כאילו, יאללה, סבבה, אני הולך ליהנות מסרט... רגע, תן ו... לנו איזה שני משפטים על מה מעשר. זה על uh, מין ויקינג כזה, שהוא, <laughs> uh, שהוא הבן של uh, סוג של uh, מין מלך, <laughs> משהיה. כן, כן. <שיים? laughs> <laughs> ואז האח של המלך, מסיפור קלאסי כזה של כאילו ש, שרוצחים את האבא, והילד בורח לגלות. והאח ו... שרוצח את האבא שלו גם לוקח את האימא, והיא עכשיו לא, איתו. תרגדיה יוונית כזאת. כן, יבנית, כזה, כן, כן. ו, ו, ואז זה על המסע שלו לחזור חזרה. ו, וביורק מגיעה ו... באמצע. וביורק מגיעה, וניקול <אפשר> קידמן. ו... ניקול ו... קידמן, באחד התפקידים הכי טובים שהיא עשתה ב-20 שנה. היא תמיד יודעת להפתיע לך. אותך. כן. אבל אני יכול לעשות את ביורק. ברגע שאתה חושב שהיא... Uh, ניקול קידמן זה כאילו, ברגע שאתה חושב שכאילו, טוב, היא פשוט uh, כל כך סאחית שאין מה לעשות, ואז היא עושה כאילו את הדבר הכי קיצוני, ואתה כזה, ah, אה, היא, היא פשוט ידעין כאילו... היא עדיין איתנו. היא עדיין איתנו, כן. היא עדיין מטובטלת מבפנים. בדיוק. <laughs> יש לה טלטלים. <laughs> בדיוק. היא עדיין מרחבת על BMX. <laughs> <ו> וביורק בא ואומרת לו באמצע הסרט, In my dreams I saw you are the king of this island by yourself. <laughs> <laughs> וואו, מתאמנים שזה היה באנגלית, אבל לא בכל מקרה, הכוח באמת של הסרט הזה זה שאתה כביכול רואה משהו שעונה על הציפיות שלך למין סרט אה, מאוד כזה מסעיר והוליוודי ועתיר תקציב. אגב, הוא זה אלכסנדר סקרסגרד, כן? אה, כן. זאת אומרת, כדאי לומר, אה... אחד שנראה אה... ויקינג. לגמרי. ומה ש שמדהים בסרט ויוצא דופן ובאמת שם אותו ברשימה זה שהוא מרגיש כל כך... אותנטי, uh, <laughs> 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 זאת אומרת, מרגיש שנעשתה שם עבודת תחקיר. למרות ש... שהם מדברים אנגלית, בניגוד להסמתים אבל... האחרים שלו שממש מדברים בלינגו של התקופה ושל המקום. אבל גם כשמדברים אנגלית, הסוג אנגלית שהם מדברים, כן. מרגיש שהיא תורגמה ישירות מ-whatever שהם... <laughs> uh, מהלפלנדית <מעל> <laughs> שהם <laughs> שדיברו שם. <laughs> Your fate is set and you it. גם ברמה התרבותית, הדרך שאת יודעת, כאילו מקבלת כל דבר שאת רואה, מלצורך העניין, מין מכשפת יער או מה שביורק שם. את, כל דבר שאת רואה, את מרגישה שזה עבר תחקיר יסודי, ואת רואה את הדבר האמיתי עד לפרטים, והטקסטורה של הסרט, את ממש מריחה את הסירחון של, <laughs> של, <laughs> של, של הכפרים האלה. ממש. <שמע> <שמע> על הגברים שלהם, שלה, שלה... של הזיעה, כן. של הכל מרגיש באמת שכאילו עשוי בצורה כל כך אה, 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 לא מתפשרת ולא מיופייפת, שבאמת אה, באיזשהו שלב, כאילו אם, אם זה הדרך שבה אתה נכנס לסרט, אתה לא צריך סיפור, אתה לא צריך כלום, אתה פשוט, אתה פשוט מסתכל ומתייחס לזה את כאילו אתה רואה איזה מין, כאילו באמת אה, עברת מסע אה, בזמן והגעת פשוט להסתכל על התרבות הזאת. אז מהבחינה הזאת ומהסיבות האלה, אני לגמרי חושב שזה אחת היצירות המרשימות של השנה האחרונה. אני רוצה לשים עכשיו ארבעה סרטים בבת אחת. אבל אתה מרמה. אני לא מרמה. משום שאנחנו מדברים פה גם קצת על מגמות, נכון? אז אני רוצה לדבר על פרל ואיקס, שני הסרטים של תאי ווסט ביחד עם מיה גות. ואני רוצה להכניס לקטגוריה הזו עוד שניים, עוד שני סרטים. אחד זה נופ של ג'ורדן פיל, והאחרון זה ברבריאן, סרט שזמין עכשיו בדיסני פלוס, כולם סרטים המכונים סרטי אימה, אבל לא בדיוק. ואחרת וכל אחד מהם... Uh, באמצעות האימה, אומר משהו אחר על העולם שבו אנחנו חיים, למרות שהוא מתרחש בלאו דווקא עכשיו. זאת אומרת, uh, uh, ברבריאן כן, אבל גם, uh, uh, לא רק. נו uh, פה nope אומר אם זה משהו על גזע, uh, uh, כמו תמיד אצל ג'ורדן פיל, שהאימה והפנטזיה משתמשים אותו כדי לומר משהו על, על אמריקה כחברה ועל uh, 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 על הוליווד כעיר uh, ו ו ותעשייה, וגם על הפרטים uh, השחורים שחיים בתוכה. אני חושב שאיקס ופרל, שהם שני הסרטים היותר טובים מבין הארבעה שהזכרתי, של טאי ווסט ומייגות, הם פשוט סרטים פנטסטיים. זה קצת התכתב לי עם אתמול בלילה בסוהו, mm -hmm. אבל לא בדיוק. זאת אומרת, זה גם על הקשר שבין אימה לנשיות, נגיד, או איך אימה באה לידי ביטוי בחוויה הפמיניסטית, אבל לא רק, גם בחוויה של אה, להיות, אני אה, אה, יודע. נהריים שאיפות עירוניות בתוך חווה כזאת פרברית כפרית. גם על uh, הרצון לצאת מהשעבוד שהחיים שלך מסלילים אותך לתוכו, uh, הרבה מאוד דברים, אני יכול לכפות על זה, אבל בגדול זה פשוט שני סרטים מעולים. יש לי את הבעיה האינהרנטית הזאת עם אימה, אחת שאני מפחדת אמיתי, בגלל זה אני אוהבת יותר את הרעיון של אימה ואת מה שהיא מאפשרת לך להגיד על חברה ועל uh, סיטואציה שבה אתה נמצא, ועל uh, דיכוי ועל רעיונות מאוד מאוד גדולים ומגמות חברתיות מאוד מאוד גדולות. פח... אני פחות נהנית לראות את זה, כי זה פשוט נורא מפחיד אותי, אמיתי, אמיתי. זה נורא מעצבן שכאילו הז'אנר, שהוא באמת כנראה בשנים האחרונות הפך להיות הז'אנר הכי אה, מעניין ואיכותי של העשייה הקולנועית העכשווית, כאילו מבוטל הרבה פעמים בגלל משהו כל כך... סילי, כמו אני מפחדת, אני מבין אותך, אבל כאילו... זה מונע ממני ליהנות מהדבר. אבל זה גם כבר לא באמת מפחיד, חוץ מהרדת, היא שזה באמת נורא מפחיד. תשמע, אנשים שאומרים שהם מפחדים, כנראה הם מפחדים גם מפחדים. תראה, כמי שלא ישנה איזה חודש אחרי שראיתי את פרויקט המחשיפה מבלר, אז נראה לי, אני יודעת מה אני... אנחנו כשהיינו בחטיבה, היה את פרדי קרוגר, מה יש לדבר? כאילו, אני לא ישנתי איזה חצי שנה בכיתה ז', אחרי שראינו את הסיוט ברחוב אלמ שלוש, באמת, אבל נגיד, ב... אני מניח שראית גט אאוט. אה, לא, לא ראיתי גט <אח> אאוט. אבל... כי נגיד, no, זה נגיד לא... לא היה מפחיד. נכון, גם נופ no, הוא, לא, הוא no, לא, no, מפחיד. לא, מפחיד. לא מפחיד בכלל, זה הרבה יותר גם... פנטזיה, מדע בדיוני. ג'ורדן פיל, כאילו אמין אמר משהו בסגנון של עשיתי את נופ בשביל כל האנשים שרצו לראות את הסרטים הקודמים שלי ופחדו. אז כאילו היינו משהו שהוא יותר נגיש. ובעיניי זה הסרט הכי פחות טוב שלו. אז... נופ. אז נופ, כן. תשמור על הקהל שלא מפחד. אז פחות אהבת את נופ? כן, האמת שגם גם הוא, הוא לא היה מספיק, היה בו דברים מאוד מאוד יפים, והיה בו כמה חידושים, ואני פשוט, אתה יודע, כשדיברת על, אתה יודע, על מה שזה אומר קצת, על הוליווד ועל השחורים, ו... אני כאילו לא זיהיתי ש... שמנוסח שם משהו שאני יכול באמת כאילו לעבוד איתו, הרגשתי שהוא פשוט uh, יודע שאנחנו נחפש, אז הוא נותן לנו ממש מעט, ולא היה לי, לא היה לי שום מפתח או, או מפה. בשביל לקחת את הסרט הזה כטקסט שאני יכול באמת להגיד, אה, זה בעצם גורם לי לחשוב על ככה וככה דברים, ואני מזה מבין ש... ואני חייב לדעת שגם אם אני שם את הצד האינטלקטואלי בצד, גם ברמת החוויה, הוא לא היה מספיק מסעיר בעיניי. לי היה יותר שלם מאס. אפשר לדבר על האס, אבל אנחנו צריכים לדבר על סרטים של 20 מה הסרט הבא ברשימה שלך, משה? הסרט הבא ברשימה שלי הוא סרט שנקרא Vengeance. או סרטו של בי.ג'י. נובק מהמשרד, גילי, שגם משחק בממזרים חסרי כבוד. והסרט מספר על מין בחור ניו יורקי, רווק, איש טינדר כזה שמחליף בחורה כל ערב, ויום אחד אחת הבחורות האלה נרצחת, והמשפחה שלה, שחיה במין טקסס, במין אמריקה, שהיא באמת האמריקה של טראמפ כזה, מין, הם משוכנעים שבגלל שהיא בקשר איתו והם רואים בה הודעות שלה בטלפון, אז הם משוכנעים שהוא הבוייפרנד שלה, והם פשוט מזמינים אותו לקחת חלק בלוויה, והוא בקושי זוכר אותה. ואז הוא מין נכנס שם למין uh, תיאוריית קונספירציה של המשפחה שלה שמשוכנעת שהיא נרצחה. והוא עם המין, uh, הוא איזה כאילו קצת סיפור פיש אאוט אוף ווטר על הניו יורקי הדמוקרט הליברל שמגיע למין, לאמריקה האמיתית ו, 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 ומגלה אותה בעצם פייס טו פייס. זה לא סרט מושלם, אבל זה כן סרט מומלץ, כי אני חושב שהוא מנסה להגיד דברים חדשים על אמריקה, והוא בא בגישה יחסית... הוא אה... לא אה... מה שאת חושבת שהוא. כאילו, אני לא יודע מה את חושבת, <אח> אני לא רוצה אה, להגיד לך מה לחשוב, אבל זה נגיד, זה לא מה שאני חשבתי שזה יהיה. כאילו, נקודת המוצא של, הזאת של פיש אאוט <אח> אוף ווטר, של אה, ניו יורקי בטקסס, הליברל, זה, זה לא הולך לשם, זה הולך למקומות אחרים לגמרי. כן, שם <אח> כמה הפתעות. אה... לא, לא רק ברמת ההפתעות התסריטאיות, אלא גם ברמת, אתה יודע, הסיבוב שאנחנו עושים עם הדמות, כן. כאילו, מה שקורה לו, לא, מה, מה הופך אותו, את הדגל מחוץ למים, מה מח, מחזיר אותו למים, או להפך, מה גורם לו לנשום גם ללא הזימים. זה גם כאילו באיזשהו מקום זה מן הסרט היחיד, האמריקאי היחיד שראיתי מהשנים האחרונות, שבאמת מדבר כאילו על הפילוג הזה, ש, הפילוג התרבותי ש, שיש בארצות הברית, בלי כאילו... בלי ביקו, הוא, לא, הוא לא בא עכשיו לבקר את מצביעי טראמפ. הוא בא להגיד, רגע, כמה אני פתטי בזה שאני חושב שמצביעי טראמפ הם פתטיים, וכמה כאילו כולנו מבקרים... כאילו, הוא באמת מייצר איזשהו דיאלוג ובאמת מעלה שאלות uh, מעניינות. פשוט סרט uh, מאוד uh, חדשני ביכולת שלו להתעסק באמריקה הזאת בלי להיות uh, דידקטי, או, או... זה סוג של קומדיית uh, מתח, הייתי אומר, זה, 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 <אם> זה, זה פחות או <אם> יותר הז'אנל. <הראשונה> עם <אם> נקמה, כמו שאפשר להבין מ-20 כן. הסרט, שזה... תמיד הז'אנר הכי טוב. Mm -hmm. uh, עוד סרטים, גילי? כי אנחנו מגיעים ממש לקצה, לשמנת, לקצפת, לאידית של ה... אני <laughs> <של laughs> <laughs> רוצה הקודקאס. לדבר על מונדג' דיידרים, הסרט על דייוויד uh, באוי. ואני יודעת שיש הרבה שלא... סרטו של ברט מורגן. כן, ויש הרבה שלא הסכימו איתי, והיו חסרים להם שם כל מיני דברים, ש... אבל איך הוא לא התייחס לתקופה הזאת והזאת שלו? לא ראיתי את האימג' הזה בשלב מאוחר יותר של הסרט, כל מיני הערות כאלה. בסוף, אני חושבת שזה זה דרך להיכנס לתוך ראש של בן אדם שהיה רוכש, ראש רוכש במיוחד, ואיזושהי אנרגיה יצירתית. פשוט מהממת שאתה נכנס לתוך הסרט הזה ועובר אותו כמו, לא יודעת, קצת טריפי כזה. כן, זה מסע לתוך התודעה של דיוויד בוי. גם אם זו תודעה שהיא מדומיינת על ידי ברט מורגן, או וכל האנשים שהוא דיבר איתם לפני, כאילו, בזמן הסרט, אבל... זה הכי לא סרט על חייו של, שיכול להיות... זה סרט על יצירתו של דיוויד בואי, ולא סרט על חייו של דיוויד בואי, ואני חושב שיש בזה משהו נורא יפה. הוקו מעניין. אני חייב להיות, כאילו, קצת... זה אפשר? קצת. נוריד, יאללה, בוא נריב, בוא נריב. זה שזה לא סרט על... שזה לא הביוגרפיה הסטנדרטית עליו, ברור מראש, זה כתוב על הפוסטר, כאילו, סבבה, שמים את זה בצד סרט על התודעה שלו, mm -hmm. כן? זה מה שהיה בתודעה שלו. וזה, סליחה, זה <laughs> קצת מעצבן, <laughs> כי כאילו, אני, אני, גם בתור מישהו שמאוד אוהב את באווי, ואני יודע שהיו עוד דברים, וזה לא דברים פרטיים בביוגרפיה. זה דברים בצדדים של הפסיכולוגיה שלו, של הטראומות, כאילו, של ש, דברים שאם אתה נכנס לתודעה, אתה חייב לגעת בהם, או חייב לעבור דרכם, או חייב כאילו, ו, וגם ברמה הוויזואלית זה יכול להיות מדהים. אז כאילו, גם בתור מה שזה, אני קצת התאכזבתי. אולי יש uh, דמויות ואישיויות שמגיע להם יותר מסרט אחד. משה. <laughs> אם יש מישהו כזה, <laughs> אז לגמרי הוא. כן. Uh, ואני הייתי שמח לראות את uh, Mooney's Day דרים 2. לצד זה, זה היה סרט של כמעט שלוש שעות, <laughs> חברים. <laughs> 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 בכל <laughs> זאת, <laughs> כן. <laughs> הבטחת עידית שבעידית, נו, <laughs> כן, <laughs> כן, <laughs> יאללה, שבעידית... תורך. קדימה, מה, מה אצלך בפסגות? או של... אני לא הלכתי לפי פסגות בכלל, כן. אז אני מצטער. האמת שזה גם, שוב, זה כל כך מבאס הרשימה הזאת, כי אין בה פסגות, ואני מתנצל. אז קדימה. <laughs> אבל יש לי פה גם סרט שנקרא After Sun, שהוא עדיין לא יצא כן, בארץ. כן, יוצא אבל ביום אני... שישי הקרוב. אה, מעולה. זה סרט שבמסותיי בעולם, יצא לי לראות אותו באחד הפסטיבלים, וזה באמת מהסרטים האלה שאתה כאילו, מין אומר, איזה מוזר כמעט שהסרט הזה מקבל תשומת לב וכאילו הופך להיות יקיר פסטיבלים ומתגלגל ואפילו זוכה להפצה בארץ, כי הוא באמת סרט נורא נורא קטן על ילדה ואבא שלה. קונל? אבא שלה זה קונל? אבא שלה זה קונל, איזה... שגיליתי עכשיו שכולם אוהבים בו. אז אני מבין למה. וזה בעצם מתאר טיול שלהם ב... ביוון, נדמה לי. טורקיה. טורקיה. שהם בעיקרון לא עושים כלום כל הסרט, כן? הם משוחחים. זה רמת הציפיות שצריכה להיות מהסרט הזה. אבל מה שמעניין בסרט הזה, שיש שם מין מתח סאבטקסטואלי שאתה לא לגמרי מבין, ולאורך כל הסרט אתה מתאהב בדמויות ואתה מבלה את הזמן, אין שם קונפליקט משמעותי, אבל אתה מרגיש... שמשהו ממש לא טוב קורה פה. <laughs> משהו ממש לא טוב קורה פה, וזה לא לא טוב בקטע של כאילו מין סרט של אנה קשת. לא, הם, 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 הם מקסימים והם חמודים וזה, אבל אתה, יש איזו עצבות קיומית. זה כמו להיות בחופשה מדהימה, אבל להיות בן אדם עם דיכאון קליני. כאילו יש בזה משהו שפשוט יושב איתך ואתה מרגיש שעם כמה שזה מקסים... אבל מגלים בסוף מה קרה ו... מגלים, אני, אני, אני לא אכנס לזה, כי זה לא... והאם זה קשור לזה שאימא כי... לא שם? לא, כי זה, לא, mm. לא, לא. לא. זה, זה ממש גם לא נכנס לפרטים, זה יותר חוויה חווייתית. אה, זה, אה, אה, זה, זה חווייתי. קצת הפייבלמנים, אם הוא לא היה עושה את מה שאתה טוען, אם הפייבלמנים לא היה מנסה לשכנע אותנו בבואו תראו ותתאהבו בקסם הקולנוע. אלא פשוט מדבר על, על הורות וילדות ו ו והיחסים ואיך זה כאילו משפיע על החיים שלנו. והוא כן סרט שכשהוא מסתיים אז, אז יש תחושה כזאת של חשבתי שאני מכיר את הז'אנר, את התת-תת ז'אנר הזה, אבל בעצם כן יש פה איזשהו חידוש, וזה כן כאילו מבחינת, כאילו נקרא לזה בז'אנר, הסרטי אינדי הרגישים והקטנים, זה נראה לי הפייבוריט של השנה. כן, אני לגמרי מסכים, הוא היה בפסטיבל ערבה, מהשבוע היה בבתי הקולנוע של לב. ורוצה לדעת מה אצלי שם בפסגה. בטח רוצה. בפסגה. <laughs> יאללה. <laughs> אל תשנאי אותי, אבל בסדר? אוקיי. Okay. <laughs> האיש הכי גרוע בעולם. ככה קראו לזה, כן, האדם הגרוע בעולם. האדם של יואכים טריר, הנורבגי. <laughs> סרט שראיתי בפסטיבל ירושלים ב-2021, והשנה יצאה מסחרית לאקרנים בכלל, כאילו, בישראל. פשוט, אם הייתי צריך... לקחת סרט שמתאר בצורה הכי, אני אה, יודע, קולעת, חדה, מדויקת, אותנטית, סליחה שוב על האזכור של המילה הזו, את התקופה שבה אנחנו חיים ואת האנשים שאנחנו מסתובבים סביבם ואת הקונפליקטים והדילמות שיש לנו, זה הסרט. כאילו, זה סרט, זה מתרחש בנורבגיה, אבל זה על החיים שלך, זה על החיים שלי, זה על החיים שלך, זה על החיים של כולנו, זה על מה זה להיות. צעיר במרכאות, כן? צעירים כבר לא נהיה, אבל אה, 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 אדם צעיר בעולם הזה, עכשיו, בעת הזאת, ופשוט אה, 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 נמסתי, וכמו שאמרת, אם זה טוב, זה טוב, על, על סרטים ארוכים, הסרט הזה הוא מעל לשעתיים, טס לי, כאילו, לא, יותר מזה, רציתי שיהיה עוד. כאילו, לא, לא הספיק לי אה, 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 כל הזמן שעבר הזה במחיצת הגיבורה, לא הספיק לי, רציתי עוד. סרט פנטסטי, אני ממליץ לכולם ללכת ללכת. לי uh, יש גם אזכור קטן לסרט uh, שנקרא אמילי דה קרימינל. שהיה בפסטיבל ירושלים השנה, okay. ראיתי אותו גם. ראיתי uh, אותו ob... במטוס, אז... עם אוברי פלאזה, הרפר מהלוטוס פשוט. הלבן, mm. uh, למי okay. שחובב. זה כאילו מהסרטי אינדי שאנחנו קצת מתגעגעים שאין מספיק. Uh, ואוברי פלאזה היא באמת, אני, טוב, אני מאוהב, מאוהב עוד לפני הרפר. כן. Okay. אני פשוט מאוהב. אם, אם ראיתם רעיונות איתה... בעיקר מתחילת הקריירה שלה, זה... היא פשוט קולית אמיתית, היא לא עושה את עצמה. כאילו, הדמות שלה במחלקת גנים ונוף, זו היא, והדמות שלה בסקוט פילגרם, זו היא. ה too cool for school, היא הבית ספר. יש לה מין אנרגיה של בן אדם שיודע היטב את ה... כאילו, שהוא יודע טוב יותר מכל האנשים האחרים. ובעיקרון, יש מימד מסוים של פרפורמנס בזה. אבל uh, כאילו מתחת לפרפורמנס יש, יש באמת איזה מין מתיקות מסוימת, שכאילו מין מאשרת לך שגם אם זה פרפורמנס, זה עדיין כיף, ואנחנו יכולים לעשות את זה. זה לא מישהי שכאילו, זה לא שאתה רואה את ג'ניפר לורנס והיא כאילו דה קול גר, ואתה קצת כאילו, טוב, יאללה, שחררי אותה מזה. יש לה איזה משהו כזה שהיא כאילו... אני והג'ל חברות הכי טובות, אנחנו נשאיר ביחד קריוקי. יש בה משהו אג'י שמתחתיו, שמתחתיו היא באמת רוצה to entertain us, you know? איזה מה הסרט. אה, וואו. הסרט הוא בעיקרון בקצרה, זה כאילו על מין היפסטרית עם חובות, כן? שעושה איזה פשע קטן בשביל כאילו לסגור איזה פינה של כסף שהיא צריכה. ולאט לאט היא מבינה שכאילו אפשר להיות פושע, ואין <laughs> לזה ממש מחיר. <laughs> יותר מזה, שאין, uh, לחברה הקפיטליסטית שבה אנחנו חיים, היא לא מתירה לא לך ברירה. זאת אומרת, או שאתה מגיע עם כסף מהבית, או שתהיה כן. פושע, כי כולם פושעים בעצם. כן, זה, וזה מאוד חזק שם. התחושה הזאת כן. שכאילו, המקום שבו אתה מזדהה איתה, זה באמת התחושה שכאילו, מין, מה, מה אני אמור לעשות בשביל כאילו להצליח? זה לא נראה לי הולך. כאילו, אין, השיטה לא עובדת לטובתי בשום צורה, וכנראה אין ברירה. אז אני אעשה את זה, אבל אני אעשה את זה כאילו בקטנה וזה, ולאט לאט היא כאילו מבינה שהיא יכולה להתקדם, ולאט לאט היא הופכת להיות כאילו מבאמת היפסטרית חמודה כזאת, כאילו, שהלכה ללמוד, לא יודע, בגילמן. וקשה לה להחזיר את ההלוואת. הלוואת סטודנטים שלה. ובמקרה, את יודעת, גנבה כזה שוקו בשקית ב-6 בבוקר, לפני שהמוכר של המכולת הגיע, פתאום מרימה, מבצעי שוד. נהיית אושן אילבל. טוב, הוצאתם אותי עם רשימה, יש לי בדיוק טיס. אותך? את המאזינות? את המאזינות. טיסה בריקה. אה, כן. שאני לוקחת את הטיפים שלכם. משה רוזנטל, תודה שבאת אלינו. תודה לכם, היה מאלימה. ממש כיף. היה ממש כיף. ממש כיף. תזמין אותי שוב. ברור. ברור. זהו, עכשיו, הלך עליך. מי שלא ראה קריוקי, אנחנו ממש ממליצים. כן, וניפגש פה בשנה הבאה עם דון דלילו. אם oh uh, כל האלים יברחו והקלפים יסתדרו וה... והצועניה, הקלף שהיא תשלוף לך. יהיה הקלף הנכון. מה זה זה, ברור ש... אנחנו חייבים להפסיק עם רפאורים לולדות וסלבן. ממש חייבים. די, 2022 נגמרה. ביי. נגמרה, ו-2023 תתחיל עם דונדות. ביי.